אתר הטלוויזיה החברתית מכיל אלפי כתבות. אז איך ניתן למצוא תוכן ממוקד באתר? נכון. אתר החברתית מכיל באמת אלפי כתבות וידאו וטקסט בנושאים שלרוב אינם נמצאים בכלי התקשורת המרכזיים בישראל. האתר משרת גם פעילות ופעילים חברתיים, מורים, אנשי אקדמיה ותקשורת. הכתבות שמופקות בטלוויזיה החברתית ניתנות לשימוש חופשי לכולם תחת רישיון Creative Commons. אז איך באמת מחפשים? ראשית, באזור החיפוש נקליד לדוגמה את המילה עוני. התוצאות שיתקבלו יכילו את כל התכנים עם המילה עוני בסדר כרונולוגי. ניתן לסנן את התכנים לפי האזורים באתר. נלחץ לדוגמה על כתבות הוידאו, ובכך נצמצם את תוצאות החיפוש רק לתכני וידאו עם המילה עוני. אם נלחץ על כותרת הכתבה, נגיע לדף הכתבה, ושם נמצא כלי סינון רבים. כאן ניתן להציג תוכן נוסף ששייך לסדרה שאליה משויכת הכתבה, או לנושאים של הכתבה. שימו לב שכל כתבות הוידאו מתומללות. למעט הרצאות, כן? יש גבול. זה אומר שניתן לחפש מילים ספציפיות על ידי לחיצה על קונטרול F, וכך למצוא אותן בתמלול הכתבה. כן, זה משהו חשוב. כתבות רבות מתורגמות לשפות שונות, כמו ערבית, אנגלית, צרפתית, גרמנית ועוד. כאשר נמצאים בדף כתבת וידאו, ניתן להבחין בפינה שמעל הנגן בשפות הנוספות שהכתבה זמינה בהן. לחיצה על השפה הרצויה תוביל אותנו לסרטון. עד כאן זה היה פשוט. עכשיו למתקדמות שבינינו, כנסו לחיפוש המתקדם. כאן ניתן לסנן תוכן על ידי הצלבת מספר קריטריונים. לדוגמה, נחפש את כל כתבות הוידאו בהם מופיע חבר הכנסת דוב חנין תחת הנושא בדואים בשנת 2017, הכוללות כתוביות בשפה העברית. אגב, אם בא לכם לצפות בכתבה דווקא ביוטיוב או בפייסבוק לצורך שיתוף או תגובה, לחצו על יוטיוב או על פייסבוק. רוצים להזין להרצאות במצב של פודקאסט? כאשר הטלפון נמצא בכיס, אתם הולכים על חוף הים? לכו על זה, הסאונד קלאוד שלנו יעבוד ברקע כל הזמן. כמובן שכל כלי החיפוש שהצגנו מתאימים גם עבור מכשירים ניידים. אם תרצו, אפשר לשתף כל כתבה, בוואטסאפ, בטוויטר, בטלגרם ובמייל, ישר מהאתר. צפייה מעניינת וחיפוש יעיל. להרשמה לקבלת ניוזלטר שבועי, להתעדכן בכל הכתבות החדשות והעדכונים שלנו, כנסו ליצירת קשר דרך האתר.